ערב טוב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישים לי על הלשון מה שהציבור הקדוש הזה פה ובכל העולם צריך לשמוע, שאת רצון שהדברים ייכנסו ללב. הפרשה שלנו, פרשת בהר, מדברת על השמיטה. אני חושב שאנחנו צריכים לגשת בצורה הזו. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם ללא ספק. מי שלא רואה את זה הוא עיוור צבעים. אבל בכל זאת יש יצר הרע. אם אנחנו באמת היינו מבינים שהכל ממנו והכל לטובה, החיים שלנו היו חיים הרבה יותר מאושרים. כמה אנשים שבורים כשפוגעים בהם, וכמה אנשים שבורים על כל מיני דברים שקורים להם, וממילא אז הם אוכלים את הלב. אני הכרתי איזה אדמו"ר שסידרו אותו עם 100,000 דולר, עקצו אותו עם 100,000 דולר, איך שהוא שמע את זה, הוא חטף שבץ והוא מת במקום. מה הוא הרוויח? יש אנשים אחרים שעקצו אותם עם 500,000 דולר והם לא נבלו. לי הכסף ולי הזהב, והקדוש ברוך הוא מגלגל את העניינים. פעם מישהו לקח לי 12,000 דולר, הכחיש. ואני ידעתי שזה לא נכון, אבל לא היה לי איתו שום כתב. הוא היה ככה מאוד קרוב. אמרתי לו, אני זוכר אחרת. אז הוא אמר, אצלי בפנקס כתוב. אמר, תביא לי את הפנקס שלך. אין לו את הפנקס. אז אני חשבתי ככה, ממה נפשך? אם אני לקחתי לו בגלגול הקודם, אז טוב שהחזרתי לו. ואם אני לא לקחתי לו בגלגול הקודם, אז אם הילדים שלי חס ושלום יצטרכו, אז הוא יחזיר להם. ויש לי סבלנות. כשחושבים בצורה הזו, אז אין לך מה לקחת ללב בכלל, ונשארנו חברים טובים, ועל השלום שלום, כאילו ששום דבר לא קרה. מה אני הייתי מרוויח אם אני הייתי נוהג עם אחד שאני רואה אותו כל יום, הייתי עושה לו פרצוף, הוא היה עושה לי פרצוף, לשתינו לא היה חיים. אבל כשמאמינים בקדוש ברוך הוא ומאמינים שהכל לטובה, אין אפילו על מה להתרגז. פעם אחת הקדוש ברוך הוא הראה קבל עם ועולם, מי בא לבית על העולם. הוא הפריך את כל התזות, את כל השטויות של המצרים, השם ניסו להכניס כפירה, הוא הפריך את זה. גם היום זה לא אחרת. פעם באייפונים היה רק לכלוך. היום יש המון כפירה. זכינו להחזיר בתשובה מעל 2 מיליון איש. לעין הרע בכל העולם, עולם התשובה פורח. אז העבודה של הסדרה אחרא, להכניס כל מיני קושיות על ההוכחות שיש לנו. על מי נתנו הוכחות? מדענים, רופאים, מדענים, חוקרים. כולם היו חייבים להודות שהתורה אמת, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. באים חדלי אנוש, שליחים של השטן, ומכניסים לאייפון כל מיני קושיות על ההוכחות, ואז קטני המנה שלא מבינים מה חסר להם. אם בן אדם אין לו את כל הנתונים של המחשב, אז הוא לא מבין הכל, והוא חושב שהוא יודע הכל. הוא חושב שהוא מבין. אז לכן, אז הם מכניסים, וקטני המנה כאלה מסכנים, נופלים כמו זבובים. אז זאת אומרת שיש להם מטרה להכניס כפירה. עומדים מאחורי זה הרבה כוחות תומה שמנסים לפני ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה להשם המלוכה, אז הם מנסים לעשות הכל. תראו בהקדמה של הספר, שזה בשני ספרים, אור בלי החומש, אור החיים הקדוש, שם מסופר שבהושענא האחרונה לחיים של האור החיים, אז הוא הרבה הרבה בכה ולבש שחורים אחרי חצות, והחידה הקדוש שאל אותו למה, אז הוא אמר, אני הבאתי את עם ישראל למצב שהם כבר היו ראויים לגאולה. והסתרה אחרא ידע שזה הסוף שלה, עוד מעט יהיה ועלו מושיעים ושחט למלאך המוות, אז היא נתנה כל כך הרבה גז, כל כך הרבה פוש, וקלקלה המון המון אנשים. ולכן עם ישראל נתחייבו כליה, ואני אמרתי, ריבונו של עולם, אל תחלה את עם ישראל, קח אותי במקומם.
ואכן באותה שנה הוא נפטר. אתם יכולים לראות את זה באיפה שיש שני חלקים בשני חלקים. בראשית שמות ויקרא ויש במדבר דברים. אז בהתחלה ובראשית בהקדמה מסופר על החיים של האור החיים, אז מסופר הקטע הזה שהוא אמר שבגלל שהסתרה חראתה שהסוף שלה מגיע, אז היא הגבירה חילים בשביל להילחם. היה אדם גדול, רב אלחונה וסרמן הקדוש, אומר, הבעיה שלנו שהסתרה אחרא עובדים את השקר, אבל הם עובדים אותו באמת. ואנחנו עובדים את האמת, אבל בשקר, לא עם כל הלב. אנחנו צריכים להיכנס לדברים עם כל הלב. אבל בואו נחזור לענייננו. במצרים הקדוש ברוך הוא הוכיח קבל עם ועולם, יציאת קריאת ים סוף. שמוע מי מרגזון, חי לחז יושבי פלשת, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם המטה בפחד, הם ראו בגדול זרועך, הם נהיו כמו אבן, ידמו כאבן. איזה מצב היה. אבל אחר כך לאט לאט שוכחים, ועוד עושים כל שני שטויות וחושבים שחכמים. בא הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו, ונתן לנו פעם בשבע שנים, להראות לנו מי בעל הבית על העולם. אז פעם בשבע שנים יש לנו שמיטה, ואנחנו לא זורים ולא קוצרים, ונתתי את ברכתי בשנה אחת לשלוש השנים. חוץ מזה אני רואה שהרמב"ן מביא מדרש, שאומר שמי ששומר שמיטה אז יש לו שמיטה אחת בשבע שנים. מי שלא שומר יש לו ארבע. משום שהמנהג הוא, את השנה הראשונה הוא זורע, שנה אחת הוא משאיר את האדמה שהיא תנשום. שלישית הוא זורע, רביעית הוא משאיר לאדמה לנשום. חמישית הוא זורע, שישית הוא נותן לאדמה לנשום. ואז בשמינית הוא שוב זורע, אז השביעית זה ארבע שמיטות הוא אומר. אבל מי ששומר שמיטה יש לו שמיטה אחת. זה היה המנהג של עובדי האדמה, זה היה המנהג. לתת, הגמרא מביאה את זה, שהוא נותן לה להיות בור שנה, בכדי שהתבואה תצמח בשנה הבאה יותר טוב. אבל אם הקדוש ברוך הוא שולח את הברכה שלו, אז לא צריכים לכל השטויות. למה כל האימהות שלנו היו עקרות? שרה הייתה עקרה, רבקה הייתה עקרה, רחל הייתה עקרה, גם לאה. כתוב, וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח השם את רחמה, סימן שזה היה סגור. למה הקדוש ברוך הוא עשה שכל האימהות שלנו יהיו עקרות? אז יש שני סיבות. מה? איך? אז הוא יכל למנוע מהם פרי בטן, אבל לא לעשות אותם עקרות. הקרות זה משהו בגוף, זה מציאות, היא לא יכולה להוליד. יש נשים שיכולות להוליד ולא מולידות. אבל למה הוא צריך שהיא לא תוכל להוליד? אז יש שתי סיבות. צריך לצאת כלל ישראל. אליעזר בא לקחת את רבקה, לאישה, ליצחק. קופץ. לבן נותן ברכה, אחותינו את, העיל אלפי רבבה. אומר האור החיים הקדוש, שבגלל הברכה שלו הם נהיו עקרות. בכדי שהם לא ייצאו מהברכה שלו. אבל אני הוספתי לזה כתוב, לבן ביקש לעקור את הכל. איך הוא יעקור את הכל? צריך להיות כלל ישראל, אז הוא ייתן את הברכה, ואם זה יצא מהברכה שלו, אז גמרנו. אז הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה את כל האימהות הקרות לעקור את הברכה של לבן ושזה יהיה חוץ לדרך הטבע. זה סיבה אחת. יש עוד סיבה. אתם רואים שעם ישראל הוא מעל הטבע. מי שלא רואה את זה הוא עיוור. בטבע אנחנו כבר לא היינו קיימים פה. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו בצורה שאי אפשר לתאר. גם לאברהם אבינו אמר, צא מצטגנינות שלך. אתה אל תסתכל לפי החוזה בכוכבים שאומרים לך ששרה אף פעם לא תלד. תצא משם. אתה מעל הכוכבים, אתה מעל המזל.
לכן עם ישראל הם למעלה מן המזל, ורק הקדוש ברוך הוא מוליך אותם. אבל שהקדוש ברוך הוא ייתן פעם בשבע שנים שכולם גם בדור שלנו יראו את הכל. אני אימתתי הרבה סיפורים, אני אימתתי. אולי אני אספר לכם אחד, שתיים, שלוש, נראה. היה אחד שהחליט לחזור בתשובה, קראו לו אמיר. אמיר. הוא היה מאוד שולט במושב שלו. הוא השפיע על כולם לא לעבוד בשמיטה. וככה עשו. הוא שכח להכין לעצמו לשנה הבאה זרעים משישית. כשהוא נזכר, כבר היה מאוחר. פנה למשרד החקלאות אם הם יודעים מישהו שיש לו זרעים משנת השישית. אמרו, יש זרעים, אבל רק של שבט. שבט זה משהו כמו עץ שמכניסים למרק, והמרק מקבל טעם. זה לא סלרי. מישהו כבר איבט, זאת אומרת, שהיה מישהו שקראו לו שרג הסלרי בגלל זה. זה לא סלרי, שבט זה משהו אחר. והם אמרו לו שיש לו רק זרעים של שבט. אז הוא אמר, אם יש רק זרעים של שבט, ניקח את הזרעים האלה. הלך, חרש את האדמה שלו, חרשו את כל האדמות של המושב וזרו שבט. השבט הצליח פי שתיים כמעט, מה שכל פעם מצליח, זה היה גדולים, חזקים. יום אחד הייתה קרה בעולם, באירופה ופה, וכשקר כולם רוצים מרק, גם הצבא רצו מרק. אז שאלו במשרד החקלאות, אולי אתם יודעים מישהו שזרה שבט. שבו חשבו, כן, הזכרנו מישהו ביקש זרעים של שבט, צלצלו אליו, ואמרו לו, יש לך שבט? הוא אמר, כמה שאתם רוצים. הם אמרו לו, כמה שאנחנו רוצים, אין לך. הוא אמר, כמה שאתם רוצים, יש לי ועוד יותר. סמי טריילרים עם שבט, הוציאו מהמושב, שלחו, יצאו לחוץ לארץ, פה הצבא רוצה, הזה רצה. הוא הוציא מהשבט הזה, הוא שילם את כל החובות של המושב, ועוד נשאר לו הון עצמי, הוא פתח בית חרושת ברמלה עם 30 פועלים. אני אימתתי את הסיפור, שמעתי את זה ממנו. היה בשמיטות הראשונות, אז אנשי קוממיות, אתם יודעים ככה, זה אנשים גם מגיעים לשבת ברגע האחרון וכל מיני דברים ברגע האחרון. אז הם גם שכחו להכין חיטים. לא הכינו חיטים. אחרי השביעית מחפשים חיטים מהשישית, אין. בקיבוץ אחד הם מצאו חיטים מהשישית, אבל זה היה עם תולעים. וחיטים עם תולעים לא מצמיחים. באו לרב, לרב מקוממיות, רב מנדלסון, שאלו אותו, מה עושים? אין חיטים משישית, יש רק חיטים שמתולעים, ובדרך הטבע זה לא מצמיח. התשובה של הרב הייתה, אם אין אחרים, מישהו אמר לשמן וידליק, יאמר לחומץ וידליק, לחרוש ונזרוע את החיטים הללו. אז היה קידוש השם גדול, משום שכל אלה שחרשו בסוף שביעית וזרו בסוף שביעית, אז הלך גשם אחד, שתיים, וכל האדמה הייתה רטובה, ואחר כך היה יובש של כמה חודשים. אז באופן הטבעי, כל הזרעים האלה נרכבו באדמה. מה שהוציא קצת, אז הכל התייבש. הם עשו מאוחר. הם חרשו מאוחר, כבר לתוך השמינית, והכל כמו כאלה שהם סוחבים את הדברים. ומיד אחרי שהם זהו, אז התחיל לרד שפע של גשם, והחיטים שם צמחו כמה וחצי, ואז ראו כולם שכל השדות מסביב היו צהובות, והשדות של קוממיות היו מלאות תבואה. לשלמזלונים האלה, הרב אמר, מי שאמר לה שמן וידליק, יאמר לה חומץ וידליק. גם לפני 14 שנה היה הכרה, אז אלה שלא שמרו את השערו שביעית, הבננות שלהם הלכו לטימיון. צילמו את זה אז תמונה במודיע. ואלה ששמרו שביעית, הבננות שלהם היו בסדר.
אבל דיברתי עם עוד הרבה אנשים שהיה להם שלוש תבואות של לימונים בשנה אחת. כל מיני דברים שאתם לא יכולים אפילו לחלום. זה כמו שהקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים הראה שהוא קיים, אותו דבר הוא הראה פה מי נותן את הברכה ומי זה. לא רק זה, כל דבר. השבת, לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. השישה ימים מתברכים מהשבת. אני דיברתי עם הרבה אנשים שהם אמרו לי שכשהם לא עבדו בשבת היה להם הרבה יותר ברכה. אבא שלי, זכר צדיק לברכה, הוא היה תמיד צריך לנסוע עם מונית לחזון איש מהר, אז היה לנו בקרבת תחנת מוניות. הוא תמיד היה משכנע את התנהגים שיעשו חשבון, בשבת הם הרוויחו 300%. אמר, לכו תעשו חשבון אם נשאר לכם משהו מזה. הכל נעלם. רופאים, מורטיזציה, פה כל מיני דברים, והכסף הולך. יש ספר שלם עם כל מיני דברים נפלאים של השבת. חבל, צריך לחפש את זה אולי באיזה ספריות וצריך להדיר את זה. המון סיפורים של אנשים שמסרו את נפשם על השבת, השבת הביאה להם המון המון ברכה. אבל לי היה סיפור מעניין. הייתה אישה אחת, ואיננה עידה, עידה, עידה. דינה עידה, סליחה. דינה עידה, לא יודע למה, אבל כשאשתי נפטרה, הרבה הרבה הכירו אותה, אני לא הכרתי אותה כמה שהכירו אותה. אז היא הלכה והיא המציאה את התהילים המחולק לעילוי נשמת אשתי. היום זה נפוץ בכל העולם, הפטנט שאפשר להגיד את כל התהילים, או ב-14 דקות או ב-28 דקות, את כל התהילים מחלקים, סליחה, ל-14 אנשים או ל-28 אנשים, זה או 5 דקות או 10 דקות. היה לה בדודה. הבדודה הזו, את כל ההריונות לא החזיקו מעמד. כבר כמה? אז היא באה, שלחה אותם אליי. אמרתי, אני לא יכול להבטיח כלום. אבל אני יודע שהשבת משלמת בעין יפה. אם אתם תבטיחו לשמור שבת כהלכתה, תתחילו לשמור שבת, זה כבר היה בחודש החמישי. זה היה בדיוק הזמן שאז היו הולכים להם העוברים. תתקבלו עליכם לשמור שבת כהלכתה, אני מקווה שהשבת תשלם לכם בעין יפה. אכן נולדו שני הילדים. הבת עכשיו התחתנה עם בן תורה, והבן גם נכנס לישיבה מאוד חזקה. יש להם עוד 3 בנות. הכל מהברכה של השבת. בכל מקום, אנחנו הגענו לארץ ביום שישי. ד' ניסן ביום שישי. עם כל הקונטיינרים, עם כל הדברים. ושבס, עוד מעט בא שבס, אבא לא נגע לנגוע בכלום, ויש ערבים, ויש זה, אפשר לגנוב, הוא לא פחד שיגנבו. ואכן, הכל היה שלם במוצאי שבת, ואז העלו את הדברים. אבל יש לי, קראתי המון המון סיפורים בכיוון הזה. אני לא מדבר שבארצות הברית רק אלה שבאמת שברו שבת, להם נשארו ילדים, להם נשארו דורות. אלה שהתפתו לעבוד בשבת בגלל שזה היה הסטייל. מי שלא עבד בשבת לא קיבל עבודה, אז מאיפה התפרנס? אני שואל אתכם, לעבוד צריכים בגלל חיוב השתדלוס. אבל אם חייבים לעבוד בשבת, אין חיוב השתדלוס. אז אם הקדוש ברוך הוא מפרנס את החתולים ואת הכלבים, הוא לא יפרנס אותם? אף אחד לא מת ברעב. אותם משפחות שהחליטו לשמור שבת במסירות נפש, הם לא מתו, אבל הם נהיו עשירים גדולים. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. שם נמצאת הברכה. אותו דבר שבת הארץ, שם מקור הברכה. מישהו אמר, אם תאמר מה נאכל, אז השם ייתן לכם ל3 שנים. ערב שמיטה, שמיטה והשנה אחרי כן. אבל אם לא תשאל מה נאכל, יהיה לך ל7 שנים. אם תשאל מה נאכל, 3 שנים. אם לא תשאל, יהיה לך ל7 שנים. אנשים יכולים לראות את הברכה בעיניים. לא יאומן כי יסופר הכמות. ואם אני כבר אוחז בנושא הזה, הרב מקוממיות נפטר, אני לא זוכר באיזה שנה, אם זה התפשין מהם או מה.
אבל שנה, השביעית לפני שהוא נפטר, היה לו בן אדם בשם סיגלר, שהם הלכו להשפיע על חקלאים שישמרו שביעית. אז היה לו 75 חקלאים מקוממיות, ועוד 75 חקלאים שהם הצליחו להשפיע עליהם שישמרו שביעית, זה חוץ מהחקלאים של יסודות, של בית חלקי, היישובים, חפץ חיים, זה חוץ מהיישובים של פאי. אבל היישובים האלה של קוממיות ועוד 75 חקלאים. החזון איש לימד אותנו שמה שיותר ילמדו הלכות שביעית, זה הרי מסכת שלא עסקו בה, זה לא היה כל כך למעשה. מה שיותר יעסקו במסכת שביעית, יותר ירבו שומרי שביעית. פילי פלאים, 7 שנים אחר כך, הרב מקוממיות כבר לא היה איתנו, כבר עלה לגנזי מרומים, הביא את אותו סיגלר מארצות הברית, הוא גר שם, שיעשה פה התעמולה לשמירת שביעית. עד חשבן היו 1,200 חקלאים, אתם שומעים? 1,200 חקלאים. אז מה שהחזון איש אמר, שאם ילמדו טוב הלכות שביעית, אתם יודעים איזה ספרים עשו על שביעית? יש פה שיהיה בריא אדריכל, היום הוא ראש כל הכוללים של סדיגורה, הרב יוסף, ליברמן. אז הוא היה אדריכל, מהנדס, אבל הוא עשה ספר משנת שביעית. כמה גאונות יש בספר. הוא חיבר כמה כרכים עם כל החשבונות, עם כל הדברים. הוא חישב את זה כמו אדריכל. עכשיו כבר הוציאו מהדורה שנייה. אבל אנשים עמלו בנושא של שביעית. אז ראו אחר כך 1,200 שומרי שביעית. זה בדרך הטבע? אין בדרך הטבע כזה. לכן התעוררתי שאם כולנו נלמד הלכות שבת, יתרבו המון שומרי שבת מרצון. פעם היה איזו הפגנה בבר אילן, ושם, באור הצפון, בדיוק הייתי שם, באו, ביקשו אותי שאני אדבר שם. אמרתי לאנשים, אתם רוצים שלא יחללו שבת? תלמדו כל שבת עם הילדים שלכם בכל סעודה, 2 הלכות שבת. מה שנלמד יותר הלכות שבת, יהיו שומרי שבת מרצון בלי שנצעק להם. על אף שאל תחשבו שהצעקות היו בחינם. חלק היה מבוים. ישב איזה ילד בן 17, שהוא אמר מילה לאחד שהיה בלבוש אזרחי, והוא ראה ווקי טוקי בכיס שלו, והוא הראה, הוא מיד עצר אותו. ביקרנו אצלו בבית הסוהר, אצל הילד הזה. היה המון מבוים, המון המון מהדברים מבוימים. אבל בואו נגיד גם מה שזה, אנחנו לא בעד זריקת אבנים, ולא בעד הדברים האלה, בכלל לא. ההפך, אבשלום סרברניק, אישה אחת שאלה אותו, ומה תגיד היה אז לפני הסמינרים? אז היה אסיפות גדולות, אז אישה אחת קמה ואומרת לו, ומה תגיד על זה שילד עם פאות, עברתי בכביש רמות, והוא צעק לי, שבס, שבס, וזהו, ואני לא זוכר אם אמרה שהוא זרק אבנים. השלום ענה לה, ואת לא עצרת את המכונית, ואמרת לו, תודה רבה, ילד. מה? הוא צועק עליי, ואני אגיד לו, תודה רבה. בואי נחשוב רגע, אנחנו לא בעד ללכת להפגנות, ואנחנו לא בעד זריקת אבנים, בוודאי שלא. זה גם מוקצה, גם אסור. אבל אני רוצה לשאול אותך. אם אתה היית שמה שלט על המכונית, אני נוצריה, מישהו היה צועק לך שבס? מישהו היה אומר לך משהו? להתנהג, את מתנהגת כמו נוצריה. כל העולם הסכים שאת לא יהודיה, את נוצריה. באים כמה ילדים ואומרים, אחותינו את, לא מבטרים עלייך, את נשארת יהודיה, שבס! ואת לא יצאת להגיד לו תודה רבה? קראנו לזה הפוך על הפוך, או קראנו על זה שיטת הבומים. כל דבר היו מעבירים בצד, לראות את הצד השני, לראות איך מסתכלים על דברים. וזהו, ובאמת, אני חושב גם היום, כשאנחנו רואים המלאק בא ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים, כיוון שרפו ידיהם מן התוירו. אז האור החיים הקדוש אומר, כשהשכיל משה, שכיוון שהמלאק הגיע בגלל שהם רפו ממלחמת התורה, הוא לא אומר מלימוד התורה,
שידיהם רפו ממלחמת התורה, אמר יהושע, אתה תלמיד חכם הכי גדול אחריי, בחר לך אנשים כמוך, לכו ללמוד תורה, גמרנו עם עמלק. תיכנסו עמוק לסוגיה וגמרנו עם עמלק. אתם מבינים מי עוצר מלחמות? היום אנחנו במצבים, מצב קשה. נתנו בשבוע שעבר 30,000 היתרי עבודה בשבת. נכון, זמני? 30,000 היתרי עבודה? 30,000 חי וסקילה. נכון, לא חי וסקילה, משום שלא היה עדים ועשרוה. אבל הגמרא אומרת שגם אם אין לנו היום בתי דין, אז מי שנסחה וסקילה זה קורה לו. רבנו של עולם, קינדר לך. אני היום, אני לא מקבל עיתונים, אבל אני מציץ, אם יש דברים מאוד מאוד חשובים, אני מציץ בתא הדואר שמגיע לשכן. נבהלתי היום. 17 אסונות במשך השבת, וחלק גדול ילדים. זה נפל לפיר של מעלית, ובכותל נפלה ילדה לתוך איזה משהו של ביוב, ונפצעו ונהרסו, נפלו מגג. ילד נפל ממגליצ'ה ונהם חולה מסוכן. המון דברים שקרו. באשדוד, איזה קבלן בניין, בן 44, קיבל בשבת דום לב והלך מיד. יהודי חרדי. למה יש לנו כל כך הרבה קורבנות? משום שעם ישראל ערבים זה בזה. והקופה היא משותפת. אז שנהיה עבירות הרבה בקופה, באה מידת הדין וטוענת, בשבוע שעבר התחננתי, בואו נקבל קבלות. הבת שלי שמעה את ההרצאה שלי בטלפון, היא אמרה לי, אבא, אתה הבאת את הפסקת אש. אם 300,000 איש שמעו את בערך את ההרצאה, אז היו בטח הרבה שקיבלו עליהם קבלות. מספיק, אפילו עם כמה, משום שאתה לא יודע איפה עשה. אבל בטח הרבה קיבלו קבלות, לא ביקשתי דברים גדולים, מנטילת ידיים, מזה וזהו, לא ביקשתי משהו מיוחד. לראות מה שאפשר להתחיל. אני שוב מבקש את זה, משום שמילאו את הקופה של האבונות, מילאו אותה עם גודש. הסברה נותנת שאת ההפסקת אש, מי שדאג לזה זה הנוצרים. והם יש להם השפעה. מה המטרה שלהם מהפסקת אש? הערבים רצו לשבור את חג העצמאות ואת הרוויזיון. אז טוב, אז כבר עשו מה שעשו. אבל אז הם רצו לעצור את זה משום שהם רוצים להביא המון תומה לארץ. הרוויזיון גם חילולי שבת, וזהו, זה המטרה של הנוצרים. הם רוצים לחלל אותנו. ואחר כך גם לנצר אותנו. זה מה שהם רוצים. אז הם יכולים לדאוג להפסקת אש, אבל כולם מבינים שהפסקת אש היא הפסקה זמנית. שמסתום הצבא לא ישתוק, ואחרי שיעבור הרוויזיון המקולל והמטמא הזה, אז יתחיל להיות שמח. רוב האנשים במדינה מבינים שזה מה שיקרה. מדברים על זה. אומרים את זה בכל. אז מי עושה את הפסקת אש? הסדרה אחרה, בשביל להביא לפה את התומה. וזה פטנט. מה שיהיה יותר תומה, יש יותר סיבה לחסל אותנו. אז מה המלחמה שלנו? כמו שהחזון איש לימד אותנו. טיפה אחת מן האור דוחה הרבה מן החושך. לעשות הרבה הרבה מלחמה בחושך על ידי שנרבה זכויות. אם ללמוד עוד שעה, אם לעשות מה שנעשה. אם לא לדבר לשון הרע. סיפרת לכם פעם שמישהו רצה, נתן לאחים, ביקש אותם שיתנו לו תרופות שהוא רוצה כבר למות, הוא היה מעל גיל 90. אז אני הסברתי לו למה לא כדאי לו למות. תאים הקדוש ברוך הוא, אני חוזר על זה, קודם למי שלא שמע, ושנית, ושיננתם לבניך. בן אדם חייב מיירג ועל יעבור על שלוש מצוות. אבל על כל מצוות לא תעשה, הוא חייב לתת את כל ממונו, זה בכל מועדך. ואם הממון שלו מיליון דולר, הוא צריך לתת מיליון דולר. אם זה 50 מיליון דולר, הוא צריך לתת 50 מיליון. אין חוכמות. בכל מועדך זה בכל הרכוש שלך. זאת אומרת שאם יבואו ויגידו לך, או שאתה עובר על מצוות לא תעשה, אז זהו, או כדור בראש, אתה לא חייב.
אבל אם יגידו לך, או שאתה נותן את כל הכסף, אתה כן חייב. תת את כל הכסף ולא להיבהל. אם זה לא היה שווה, הקדוש ברוך הוא היה דורש מאיתנו כזה מחיר. סימן שזה שווה. סימן שזה שווה. פעם אחת, שבא לך, יש לך על הפה לשון הרע, ואתה מתאפק ולא מדבר, בגלל שזה לשון הרע, אתה מקיים 17 מצוות לא תעשה. הרווחת 17 מיליארד דולר בדקה. כדאי לחיות או לא כדאי לחיות? כל רגע שאתה חי, אתה יכול לצבור הון של זכויות. אנחנו צריכים את הזכויות בשביל כל עם ישראל. הרבה פעמים בא לנו לפטפט, להגיד משהו. אנחנו חושבים אם זה לשון הרע או לא לשון הרע. אנחנו חושבים אם זה רכילות. אנחנו חושבים זה יכול לצער את השני. אם אנחנו נתחיל לחשוב כך, קודם נחיה הרבה יותר טוב, יהיה הרבה יותר שלום בית. כמה דברים, גברים לא מתאפקים, והם עונים כאלה דברים, ועל ידי זה הם מקפיצים את האישה פי 10, והולך שמח, והילדים הולכים לתימיון. אנשים לא עושים את החשבון. האגו הוא כזה דבר נורא והיום, הוא חייב, חושב שהוא חייב לענות. אבל אפשר לענות בצורה אחרת. אפשר לענות בנועם. וזה, מה צריכה? אני אעשה לך, אני מוכן לתקן, אל תדאגי, וזה וזו. היא תרגע במקום. אבל רוב המריבות זה בגלל שאנשים לא מקבלות את התשומת לב כמו שצריך. משם מגיעים רוב המריבות. שיהיה לך שכל, אתה רוצה להציל את הילדים שלך, אתה רוצה להציל את הבית שלך, מה יהיה לך? אתמול היו אצלי זוג עם 8 ילדים. פתחתי להם את הראש. הוא נראה מאוד יפה וזהו. האישה עצבנית וצועקת, הם בעלי תשובה, התחתנו איך שהם חזרו בתשובה. הסברתי לו, אתה הולך להפסיד הכל. תפסיד את האישה, מי ייקח אותך? כולם ידעו שגירשת אישה עם 8 ילדים. אתה תישאר אבק, והילדים התקלקלו. וזה וזה, בשביל מה אתה צריך את זה? קצת להתכופף ולהראות את הצד לשני, לראות להתחיל. ונתת לו, אמרת לו את זה לא בפניה. אבל שאלתי אותו, תגיד לי את האמת. אתה רוצה להתגרש או אתה רוצה שלום בית? חשב, אמר, כן, אני כן רוצה שלום בית. אז אמרתי לך, אני אתן לך דרכים איך לתת לאשתך תשומת לב בצורה קלה, ואז היא תרגע. תראה איך שהיא נרגעת, ואז תבין שאני צודק. אלה ששמעו בקולי, הרבה אני פותח לאנשים את הראש, הקדוש ברוך הוא נותן לי את המילים בפה, איך להגיד להם את הדברים, איך להעביר את הדברים, ובחסדי השם הם חיים כבר כמה שנים בשלום ובשלווה, כשהם קולטים איפה הבעיה. האהבה זה להבין את הצד של השני כמו שאתה מבין את הצד שלך. לאנשים יש אגו, קשה להם להבין את הצד של השני, הם רואים את עצמם. אבל אם אנשים היו מתחילים להבין את הצד של השני, היו יכולים להגיע, אני לא יודע מה, להכל. איפה השכל? עם 10 ילדים, 11 ילדים מתגרשים, כולם הולכים לתימיון. קצת להוריד את האף, להוריד את הכבוד. היה לי מכתב שקיבל, לא מכתב, פתק. מצאתי עכשיו אחרי הפטירה של הרב גריינמן את הפתק. וזה כתוב באותיות קטנות, אני לא יודע אם הוא כתב שלי הייתה בעיה שלום בית, או שבשביל אחרים עסקתי הרבה בשלום בית. אבל הוא כותב שם כמה שורות שזה משהו מדהים. איך שהוא מלמד לצאת מכל מיני מריבות, איך לצאת בגדול. נותן ממש תדרוך, אבל עיקר הוורד שלו, שכשאתה מבקש סליחה, שהסליחה תהיה לא בשביל לעשות שלום, אלא בגלל שאתה מבין איפה אתה לא היית בסדר, ותסביר איפה אתה מבין ושאתה הולך לתקן. הוא אומר, לחיות כמו אדון בשפחה, גם האדון, גם הבוס, לא נעים לו לחיות עם אישה שהיא שפחה. הוא צריך לעשות אותה מלכה.
וכך הוא מסביר איך שזה היה הדרך של אהרון הכהן לעשות את הדברים. הראיתי לו, לאותו יהודי, את המכתב של רב חיים, הוא פרץ בבך. הוא קיבל על עצמו לשנות. תדעו לכם שהיה, יכלו להחזיר לפחות אצל החרדים, שיפסיקו לריב. הדבר הראשון בבית, הסטייפלר כותב, שצריך להתנהג אל האישה, לא אהבת בשרים, אלא אהבת הנשמה, להתנהג כמו אבא טוב שמתנהג לילד שלו. עם הרבה אבא טוב שמתנהג לילד, הוא מרחם על הילד, וזהו. ככה צריך להתייחס לאישה. זה אני אומר לכם. לאנשים אני אומר משהו אחר, ואני לא מפחד לדבר. השבת הייתי ביישוב שלפני 20 שנה לא היה שם אפילו בית הכנסת אחד. היום יש שם שתיים, נכון, כל מיני עמחו, אבל יש שם פעילות וזה ו... לכן יש לך אריכות ימים ושיהיה לך עד 120 שנה. אמן, אמן. טוב, על כל פנים, אנחנו רואים שהכל מתנהל. דרך אגב, הספורנו אומר ושבתה הארץ שבת להשם. מה הכוונה שבת להשם? השנה הזו היא צריכה להיות מוקדשת ללמוד תורה. אתה לא צריך לעבוד, לך ללמוד תורה. והתורה תצמיח, זה אני מוסיף, היא תצמיח הרבה יותר. העולם המודרני, אז מורים וזה ולוקחים שנת שבתון, נכון? יש מושג של שנת שבתון, הוא צריך להרגיע את השכל שנה. לנו גם יש שנת שבתון באופן טבעי. אתה עובד, אלה שעובדים באדמה שש שנים, הם צריכים קצת להתעלות. בשבת אנחנו נמצאים במצב רוחני הרבה יותר גדול מה שבאמצע השבוע. בשנת השמיטה אנחנו נמצאים במצב יותר גדול מה שכל השבע שנים. ואם מנצלים את זה בשביל לעבוד על המידות, בשביל לעבוד על זה, יש הרבה הרבה מה לעשות. אבל השבוע הזה, ממי ששומע אותי, אני מבקש, ממש מתחנן, להתחיל להתנהג, להחליט על בן אדם לחברו, אהבת חינם, וזה הכי משתלם. אדם שאוהב את כולם, כולם אוהבים אותו. אדם שמתנקם, מחכים לו בפינה. אדם שכועס, מקפיד, לא מוכן לוותר, לא אוהבים אותו. אני אומר לבחורי ישיבות, יש טבע רע לילדים להשפיל את החלשים. יש כזה דבר או אין כזה דבר? החלשים האלה לא יכולים לעשות לך כלום. אתה גיבור על ילד חלש. אני לא מדבר שיכול להיות שהילד הזה מנסה לטפס, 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 ואז יכול להיות שבפעם האחרונה שהוא ניסה לטפס, נתת לה פוש אחד, והוא נפל, והוא יצא בכלל מעולם התורה, ואולי בכלל מעולם המצוות. מי רצח אותו? לא אתה. אבל נגיד שלא. הוא המשיך בישיבה. הוא למד. אתה הפכת לאחד מהמצויונים של הישיבה. ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, אתה מגיע לשידוכים. הילד הזה שמור, יש ממרה שאומרת, סתירה עוברת, אבל מילה נשארת. דברים שפגעת בו יכולים להישאר לו 30-40 שנה בלב. הוא בחור מהמצוינים, מדברים לו את השידוכים הכי טובים, הכי משתלמים, הכי מכובדים, אבל הולכים להתעניין. אז בדיוק התעניינו אצל זה שיש לו לב מלא עליך. מה הוא יעשה? פרצוף. אותו יהודי שרצה לעשות את השידוך שזה בשבילך היה פייס, הוא יראה את הפרצוף שלו, הוא כבר יעזוב, הוא לא ייכנס לזה. אז אתה אז חשבת שאתה חזק, אבל זה חוזר אליך כבומרנג, זה לא נשאר שם. אתה יכול להפסיד את כל העושר שלך בגלל שלא היה לך שכן. אבל מי שטוב לכולם, כולם אוהבים אותו? כולם משבחים אותו, כולם אוהבים אותו. זה משתלם גם, כלכלית זה משתלם. מכל הבחינות משתלם להיות טוב. כשהקדוש ברוך הוא אמר לנו, ואהבת לרעך כמוך, לא תשנא את אחיך בלבביך, לא תקום ולא תיטור.
כל הדברים האלה בשביל שיהיה לנו חוקי חיים. לדעתי היום החילונים כבר יודעים באיזה בוץ שהם נמצאים. אבל הם לא יודעים איך לצאת ממנו. אבל הם יודעים שהם בבוץ. יש לי הרבה הוכחות למה שאני אומר. אני ממשש את הדופק. אני לא מדבר על... הייתי בצור הדסה. ניגש אליי חילוני אחד, ראה אותי זה עם השטריימל. אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. יש לי בן, אני משקיע בו בלי סוף. כל הזמן הוא סוחט אותי כספים עוד ועוד ואני נותן, אני אבא. אני בא הביתה, כאילו שלא באתי, הוא בכלל לא מתייחס. יש לי כלב, אני נותן לו בשר והכל. כמה אני נותן לו גרושים נגד מה שנותן לילד. כשאני בא הביתה, איך הוא קופץ, איך הוא שמח, איך הוא מלטף אותי ואיך הוא מראה לי כמה שהוא שמח שאני באתי. תראה מה שאני משקיע בבן, והוא לא שם עליי. תראה מה שאני משקיע בכלב, כמעט כלום, ותראה איך שהוא נותן לי צומי. זה לא בדיחה, זה אמת. אה? זה לא נאמר על זה, אבל השוואה די יפה. אבל הבעיה היא שגם הארי לא מת. שם ירחם. אם אנחנו ניקח את הדברים בצורה הזו, זה עולם אחר. לכן אני מבקש מכל הציבור שנמצא פה וששומע אותי, שבשבועות האלה, מה שיכול לעצור לנו, שלא יוכלו לפגוע בנו, שהקדוש ברוך הוא יראה הרבה אנשים מקבלים עליהם קבלות, לזוז סנטימטר, עוד סנטימטר, משהו לזוז, להקפיד אולי על מי שלא מקפיד על נטילת ידיים ליד המיטה, שיקפיד ליד המיטה, מי שלא מקפיד על ברכות כמו שצריך, בן אדם לחברו, אנחנו נרבה זכויות כריבון, כמו שאנחנו מבקשים בראש השנה, ואז נמלא את הקופה של הזכויות, ושוב ננצל ולא יקרה לנו כלום. השם ימשיך להראות לנו את הנפלאות שלו. אבל אני חושב שהיום זה נצרך. כשאני רואה היום את העיתון, רואה 17 אסונות ביום אחד, נחרדתי. כשאני בא לירושלים, אני גר בבני ברק, אני בא בירושלים, כל שבוע אני רואה המון המון שמות חדשים שלא ראיתי קודם. חלק מהם אפילו ידידים שלי. מחריד. כמות הנפטרים בחצי שנה, שלושת רבעי שנה האחרונה, היא מעל ומעבר. יש שלושה פירושים, האור החיים מביא על מפני הרעה נאסף הצדיק. אחד מהפירושים, אז הוא אומר, מפני הרעה, שלפני שתבוא הרעה, נאסף הצדיק. תודה שהוא לא יראה את הרעה. או בגלל שהצדיקים הם טריס בפני הפורענות. אבל ברור שאם אנחנו נתעורר ונעשה משהו תכלס, יש לנו את כל הסיכויים שנעבור גם את המצב, או שבכלל לא יהיה מלחמה, או שאם היא תהיה, גם נצא עם הניסים והנפלאות של בורא עולם, שלא יקרה לנו כלום. אבל כשכוחות התאומה מגבירים, נותנים גז, גם אנחנו צריכים לתת גז. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים ללמוד מהם, לראות שאנחנו צריכים לראות מה שאפשר. עוד שיעורים, הרבה אנשים עושים חברות תהילים פה ושם, כיסוי ראש יותר טוב, כל מיני דברים שאפשר לעשות, ללמוד יותר, ללמוד הלכה, להבין מה אני צריך לעשות, מה אני לא צריך לעשות, זה דברים גדולים. כיוון שנשאר לי עוד איזה רבע שעה, אז אני רוצה לעבור לדבר שאי אפשר לעבור את פרשת בהר בלי להזכיר את זה. אני אראה לכם למה אני מתכוון. כי ימוך אחיך. מה זה? האח שלך יהיה אני. הוא מכר מאחוזתו. לכל יהודי היה אחוזה. הוא ימכור מאחוזתו. הוא בא גואלו הקרוב אליו. מגאל את ממכר אחיו. זאת אומרת, לקרוב הכי קרוב, יש את הזכויות לגאול את ממכר אחיו. אבל ואיש כי לא יהיה לו גואל, והשיג הידו, הוא מצא כדי גאולתו. אז הוא לבד יכול, אם הוא ימצא כסף, הוא יכול
להשיג כדי גאולתו, וחישב את שני ממכריו, והשיב את העודף לאיש אשר מכר לו ושב לאחוזתו. אומר האור החיים הקדוש כך, דברים מדהימים, מקווה שאני אספיק. כי אמוך אחיך, פרשה הזו תרמוז עניין גדול והערה ליושבי תבל. כי אמוך על דרך אומרו בעצלתיים ממך המקרה. מי זה המקרה? זה בורא עולם, המקרה במים על ידיותיו. כי עמך הקדוש ברוך הוא כביכול יראה כעני. למה הוא יראה כעני? אם הוא לא מפרנס את הילדים שלו, אז נראה כאילו שהוא עני. אז כי אמוך על דרך אומרו בעצלתיים ממך המקרה, ואמרו חז"ל, עשיתם לאותו שנאמר בו המקרה במים על ידיותיו, עשיתם מח, אתם עשיתם שיהיה לו פנים של אני. כי כשהתחתונים מתין מדרך הטוב, מסתלקים ההשפעות ומתמסכן עמוד הקדושה. במילים אחרות, הצינורות של השפע, איך אומרת הגמרא בברכות, כל מה שבראתי לא בראתי אלא בשביל ישראל, ואת אומרת עזבתני ושכחתני, ההשפעות חייבים לבוא לישראל. הגויים, איך אמר קודם הרב, שהם ניזונים מהקדושה. על הדברים שהרב אמר, יש לי משהו להוסיף. כתוב שרבי יוחנן הסתכל, נתן עיניו בו ועשהו גל של עצמות. אז מסביר האור החיים הקדוש, שהוא הסתכל, העלה את כל הניצוצות של הקדושה, ממילא נשאר הגל של עצמות. למעשה, הצינורות צריכים לבוא כל השפע לעם ישראל. וממנו הגויים מקבלים שם את העצמות ומה שהם מקבלים. אבל כשעם ישראל לא מתנהג בסדר, אז הקדוש ברוך הוא נראה אני, משום שרואים שהגויים הם העשירים ואנחנו עניים. אז הוא אומר, כי אמוך אחיך והוא מחר מאחוזתו. מה זה נקרא הוא מחר מאחוזתו? ירצה על המשכן, משכן העדות. אשר הוא אחוזתו יתברך. הקדוש ברוך הוא ימכור את המשכן, לכן קוראים לזה משכן, זה מלשון משכון, קוראים לזה מקדש וקוראים לזה משכן. זה שבו ישרה שכינתו ובעוונותינו נמכר הבית ביד האומות. וכמאמרם ז"ל בפירוש פסוק מזמור לאסף, באו גויים בנחלתך, תימו יחל קודשך, והודיע כתוב כי גאולתו היא ביד הצדיק. מי יכול לגאול את בית המקדש? הצדיק. מי אשר יהיה קרוב להשם על דרך אומרו בקרובה יקדש. הוא יגאל ממכר אחיו. הצדיקים הם צריכים לגאול את ממכר אחיו. כי האדון ברוך הוא יקרא לצדיקים אח, כביכול, דכתיב למען אחי ורעי. והגאולה תהיה בהעיר ליבות בני אדם. איך יכולים לעשות את הגאולה אם יעוררו את הלב של בני אדם ויאמר להם, הטוב לכם כי תשבו חוץ. עשיתם עסקה טובה שאתם לא ליד השולחן של האבא, שעזבתם את התורה, גולים על שולחן אביכם. ומה יערב לכם, החיים בעולם, זולת החברה העליונה. אתם מסתובבים עם ג'ינסים קרועים, נראים כמו תפרנים, מתאבדים, עושים שטויות. איזה פרצוף יש לכם, מסכנים. מה יערב לכם החיים בעולם זולת החברה העליונה אשר הייתם סמוכים סביב לשולחן אביכם הוא אלוקי עולם ברוך הוא לעד וימאיס בעיניו תאוות הנדמים זה רק נדמה אז את כל התאוות של הנדמים הוא יגיד לו מה זה ברצינות מה ויקירה ויעירם בחשק הרוחני ייתן להם התעוררות שירצו מה בסמינרים מה עשו עוררו אותם בחשק הרוחני, ואנשים מחללי שבת התחילו לשמור שבת ולשמור את כל המצוות. ויעירם בחשק הרוחני, גם נרגש לבעל נפש כל חי, עד אשר ייטיבו מעשיהם. אנשים שמדברים אליהם דברי אמת הם מקבלים, ובזה יגאל השם ממכרו, ועל זה אומר אותו. עכשיו אומרו, ואיש כי לא יהיה לו גואל, על דרך אומרם אין איש אלא הקדוש ברוך הוא, כשלא יהיה לו גואל, כי אין איש שם הלב, אין מנהל ואין מחזיק ביד אומה ישראלית להשיבה אל אביה. אל תאמר, כי חס ושלום עבדה תקווה, אלא והשיגה ידו
ומצא כדי גאולתו, אמרו חז"ל, כי האיסורים והגלות הם תיקון האומה להכשירה. אין מי שמחזיר בתשובה, אז במקום זה איסורים וגלות. והוא מה שרמז והשיג הידו על דרך אומרו, יד השם הייתה בם לאומם. ואז הוא אומר שהיא מידת הגבורה, התחובטת באומה בגלות המר. המכות שאנחנו מקבלים זה בגלל שאנחנו לא מחזירים בתשובה את האנשים, אז אנחנו חוטפים את המכות, וזה מה ש... זה נקרא והשיג הידו, ובאמצעות זה השיג למצוא כדי גאולת הבית. באמת החפץ חיים באמת שאל פעם, אם המשיח לא בא לתנאים, למה שהוא יבוא אלינו? הבנתם את השאלה? אז הוא עונה, הם לא עברו את האיסורים שאנחנו עברנו. עוד 1,000 שנה איסורים, זה מספיק בשביל, ובמקום אחר האור החיים אומר את זה, שאם היא כבר עבדה 6 שנים, בשבי יצא חינם אין כסף. זאת אומרת, למעשה, אז כבר לא צריכים את ה... בלי הכסף, גם הם יצאו לגלות. ואמרו וחישב, הנה, לצד שהמחר הוא באבונותינו, כאמרו באבונותיכם, נמכרתם, ואבון הוא חוב על האדם, בשעת קריאת השטר צריך לעשות חשבון החוב שעליו, ולפרוע נשאר. ואמרו וחישב את שני ממכרו, השנים שנשאר הבית מחור, והתנקל לפי שיעור השנים מאבונות ישראל, והעודף ישיב על דרך אומרם במשפטי התשובה ותיקוניה, תשובת המשקל. אם אדם נהנה מהאבון, יסגף עצמו כשיעור מה שנהנה מהחטא, ובזה יפרע חובו. וכמו כן יעשה אדון העולם כשיתקרב זמן הגאולה, והוא מאמרם זל, שיהיו חבלי משיח, ובזה ושב לאחוזתו פירוש... חוזר אל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יחזור אלינו לבית המקדש. גם על ישראל, דרך אומרו, ושב השם את שבותך, ואמרו חז"ל, ישיב לא נאמר, אלא ושב, סימן שגם הוא היה בגלות. ואומרו, ואם לא מצא ידו די ישיב, פירוש אם יראה האדון, כי אין כוח בעם לסבול חבלים עוד, ורבו חובתיהם למעלה ראש. הצרות הן כבר כל כך הרבה צרות, בלי סוף, בעיקר הם לא יכולים להרים כל כך הרבה צרות. והחובות הם גם למעלה ראש, עדיין יש הרבה חובות. ואפס בהם כוח הסבל. והיה ממכרו עד שנת היובל, שהוא זמן המוגבל לגאולה בעיתה. ואז הוא יצא ביובל ושב לאחוזתו. כי קץ הגלות ישנו אפילו אם יהיו ישראל רשעים גמורים. שמעתם? הבעיתה, גם אם עם ישראל יהיו רשעים גמורים, המשיח יבוא ברגע הזה. כשהוא יגמור את החשבון, אז ישוב. אבל כדאי לנו, אם אנחנו נחזור בתשובה 5 דקות לפני הבעיטה, ואנחנו נעשה אחישנה, מה שמובטח לנו, רחמנא ליצלן, שאם אנחנו נחכה לבעיטה, זה גם סוג משיח אחר בכלל, אבל מה שמובטח לנו צרות, השם ירחם. אבל אם אנחנו נעשה אחישנה, אומר החפץ חיים, שנתפטר מכל הצרות. תראו בספר אלים על הרמק, איזה צרות מחכות לנו. אבל אם אנחנו נעשה מאמצים באמת, כל אחד לפי הכוח שלו, קצת, קצת, קצת להתקדם, קצת להתפלל יותר טוב, קצת לחזק את עצמנו באמונה, קצת לעשות בבית שלום ולהתחיל דף חדש ולעשות דברים, עצם הדבר הזה כבר נותן לנו קרדיט. קרדיט, ויכול להיות שאנחנו נגרום לאחישנה, ואז התפטרנו מכל הצרות ומכל הבעיות. יהיה רצון שנזכה ושנראה את זה בעיניים שלנו ממש בקרוב. יש פה ספרים על שבועות אצל הרב שמעון. מי שרוצה לרכוש ספר, זה טוב לתת לילדים, זה טוב לתת לבר מצוות, זה מביא הרבה הרבה השקפות, וחבל, יש כזה אוצר יקר, הוא עולה גרושים. לעומת מה שאפשר להפיק ממנו. מי שיש לו שכל כדאי לו לקנות, והשם יעזור שנראה הרבה הרבה נחת. אני רואה שהרב עוד לא הגיע, לא יודע. למה קניבסקי אמר לבוא בערב פסח משיח? למה לא בא? זה נכון שהוא אמר? למה הוא לא בא? לא רוצה להגיד, הוא לא אמר באיזה ערב פסח. אבל אנחנו, מי...
מסוף שביעי של פסח אנחנו כבר בערב פסח. שמעת מה שאמרתי? מסוף, משביעי של פסח, אנחנו כבר בערב פסח של העזר, אז הוא כבר מאז יכול לבוא. זה ערב פסח. שם יעזור באמת שנראה את הניסים ואת הנפלאות. אמן כן ירצו.